נחזור שוב לבעיית האורס, כיוון שזה הקטנית שהכי מפוצה. אמנם בהרבה קטניות גם כן צריכים לדעת את הדבר הזה. אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. אני ביום שישי זה בדקתי כמה חברות בקשר לאורס, מצאתי שזה נגוע מאוד מאוד הדבר הזה. לכן אני אומר, מי שבודק אורס על משטח פשוט טועה, הוא לא יכול לראות את החרקים הקטנים האלה. חייבים, במיוחד מיוני עד בערך עד כסלו, שזו תקופה שיש הרבה מאוד חרקים בקטניות, בגלל הקיץ, בגלל אחסון, צריכים לבדוק את הקטניות הקטנות, למשל אורז או פוסמת, רק על רשת, מי שלא בודק את זה על רשת, הוא טועה גם כן את הגרסי פנינה, מי שלא בודק על רשת, ברור שהוא מחרחל תולעים, אין ספק. כל הבדיקה של האורז, מה ששמים היום על המשטחים, טעות הוא. וזה חייבים לקחת, פעם היה מכשיר קל בודק, חבל שהיום לא מייצר את זה, אבל אדם יכול לייצר משהו דומה לזה, לקחת, לקנות רשת של חנות חומרי בניין, רשת ששמים בחלונות נגד החרקים, היזבובים, היפושים וכדומה. לשים את זה על שני קרשים, יותר טוב לתקוע עם מסמר על שני קרשים, לשים את זה, ותחת זה לשים בד לבן או נייר לבן, ולהעביר את האורז על הרשת, שכל החרקים הקטנים יפלו, ולא, ודאי ודאי שאוכל את החרקים. זה דבר אחד. דבר שני, כיוון שיש חברות שהתחילו לעשות עם ואקום את הקטניות, אני הייתי מחוץ לארץ, לא דרכם, אבל בשביל זה נסעתי במיוחד פעם ראשונה בחיים שלי שנסעתי מחוץ לארץ, זה היה לבלגיה, לראות איך מטפלים גם בצרפת, היו בקטניות. בלגיה וצרפת, לראות איך מטפלים בקטניות. ברוך השם, מאז יושמו בארץ הרבה שיטות, וגם כן יש חידושים בארץ, אולי מה שאני מחוץ לארץ, אני לא יודע, כי לא הייתי איך זה כבר סיפור של 15 שנה אחורנית. ואנחנו היום צריכים לקחת חשבון ש... קטניות וחברות מסודרות ותיקות שיש להן את החנויות הגדולות והטיפול שאנשים, אני זוכר גם כן שיום אחד ביתי טלפנה אליי מזרחון יעקב שמצא 8 חתקניות בספוס אורז אחד, אמרתי לה להדביק את כולם על נייר ולשלוח אותם ישר לחברה. היום יש מודעות יותר גדולה בציבור בקשר לחרקים, כיוון שיש מודעות יותר גדולה לחרקים, אז החברות הגדולות מסתדרות יותר את העניינים האלה. חשוב מאוד, אני הייתי משמח מאוד אם היינו יכולים להשפיע על כל עם ישראל שיבואו לקטניות דווקא בבקום. זה מנע מאוד את החרקים. כמו שעם ישראל היום יודע לקנות רק חסלת, בגלל שמגדלים את זה בחממות את הירקות עלים, שיש בהם חרקים, אז חסלת הייתה מובילה לזה וגם היום היא מובילה בנושא הזה. עם ישראל קורא לירקות, כל הירקות שאפילו חפרים למיניהם, גם חסלת, חבל מאוד. צריך לדעת שרק הרבות המסודרות שיש להם את היכולת לספוג את ההפסדים, והפסדים הם גדולים מאוד. אני יום אחד הייתי בעוזות כשיבוש בטיפול היה בעם ישראל, בידי עם ישראל. יום אחד זרקנו 100,000 שקל. הצוות תראי שמיים גדול מאוד לספוג הפסדים כאלה. זה לא פשוט, וגם צריך להיות מומחים. חסלת זה היה למעשה הראשון, זה גם כן המשתכלל כל הזמן, וחשוב מאוד שנדע את זה, אבל אני רוצה גם להזכיר שכמו שברוך השם הובלנו את הנושא הזה של חסלת, שהציבור מבין היום שאי אפשר בלי חסלת לאכול את הירקות עלים. אותו דבר אני רוצה להתחיל להבין את הנושא של הקטניות, כי אני, מה שראיתי ביום שישי, מכמה חברות וכמה דברים, ממש הזדעזעתי, ואני חושב שצריך, כל אחד ששומע את דבריי יפרסם מעלה את זה. ראשית כל דבר ראשון, מי שאין לו עדיין קטניות בוואקום, חייב להעביר אותם את הקטנים, לפחות כמו קריסי פנינה, את האורז, סומסום וכל הדברים האלה, להעביר את זה על רשת. אם לא מעבירים על רשת, לא יכולים לראות את החרקים הקטנים, וכשמעבירים אותם על משטח, הם לא ניכרים, כי זה בתוך מה
מה שממירים את הגרגירים שלו, זה אחד לאחד, זה טוב רק התולעים, החלקים הגדולים, זה טוב לחתקניות האורז וגם כן זה טוב להשים, אבל לא לחלקים הקטנים, לא לפסוקים ולא לקניית הספרים. אין אני אומר שצריך להתחיל לעשות תעמולה, בעזרת השם, אני יודע באיזה דרך אני אעשה את זה, שלעבור לאט לאט לעניין הזה של רק וואקום, אריזות וואקום שמפוקחות, זה לא מספיק אריזות וואקום, אלא מפוקחות היטב קודם, בכל מיני שיטות לסלק את כל החרקים קודם לכן. אני הייתי בבלגיה לפני 15 שנה, זה היה בניין גדול של 8 קומות, וכל קומה הייתה מכונה אחרת, עם רוח, עם משקל, ועין אלקטרונית, כל מיני דברים כדי לנקות, זה לא כל כך פשוט, אבל בסוף המוצר היה מעולה. הוא גם נסגר בוואקום שלא מאפשר התפתחות חרקים. כל זמן שהוואקום שלם ולא נפגע, אז עדיין יש סיכוי כמעט של 100% שזה נקי וחרקים. לכן אני חושב שאחד העבודות שלנו יהיה איך לנסות להכניס בתוך עם ישראל את המושג הזה של קטניות עם וואקום. כמו שקטניות, כמו שירקות עלים, אנחנו יודעים, אם לא גדלו בחממה, לא אוכלים אותם. וגם צריך שיהיה מי שיטפל בזה, נכון, זה לא מספיק שירדו בחממה, צריך שיהיה מומחה, וגם צריך להיות צירי שמיים שמוכן לזרוק כשהדברים לא עלו יפה. כמו שבגוש קטיף היה חסלת שזרקו המון, הפסדים שלהם הם גדולים מאוד, יראת שמיים, כי זה מנוהל, זה לא רק עניין עסקי, זה עניין לאומי שם היה. וגם היום הם ממשיכים את זה, זה לא עניין עסקי בגלל, זה בני תורה שאכפת להם מעם ישראל. אז הנושא הזה חשוב מאוד, כי גם נמשיך את אותו דבר כמו שהתחלנו והשם עזר חסלה, כך להמשיך גם את הקטניות לעבור